החלטה בעצם מביאה את עצמה. כן, כי זה מחשבה. אז זו מחשבה שכן נכון להקשיב לה. היא תגנוב את תשומת הלב שלך גם ככה, ואת תקחי פעולה, אם יש לה אנרגיה, אם עדיין היא טעונה. אם את נותנת לה חשיבות, את לא צריכה להתעסק עם זה, כי התשומת לב תלך אליה, ואת תקחי פעולה. היא תמשוך לך את תשומת הלב. גם אם את מחליטה שלא. כמו שאפשר לשבת, את יכולה להחליט להיות בשקט, ושערה תעלה בתוכך. ואת יכולה להחליט עכשיו, אני לא נצמדת למחשבות האלה, ואחרי רגע את כבר חולמת. זה קורה לי הרבה. אז איזה החלטה? עכשיו, גם אם נסתכל, החלטה תמיד לוקחת אותך מהרגע הזה. כי תמיד זה החלטה על משהו שעדיין לא קורה, לא? אני מחליט לקום, זה אומר אני יושב. נכון? זה עוד רגע. אני מחליט מה אני הולך לעשות, זה אומר אני לא עושה את זה עכשיו. אז החלטה זה תמיד לעתיד, והמציאות קורית ברגע. אז יש איזה דיסוננס שם, בלאו הכי. Anyway. אז אם אני נצמד להחלטה כאילו זאת האמת, אני גם לא מזהה מה באמת קורה עכשיו. פתאום האמת שלי נהפכת להיות איזה משהו דמיוני בעתיד. שזה גם מוציא אותי עצומת לבנה, אני בורר. בכל מקרה, כשאני עסוקה, אני עושה לפתור משהו. חומרי הגלים שלי זה מחשבות. נכון. אנחנו עובדים איתם. ואז מחשבה שמופיעה כהחלטה. את תצמדי אליה, ואז תקחי פעולה, והיא תהיה הכי נכונה בשבילך. מתי מחשבה לכל דבר? כמו זיכרון. יש לי עוד נקודה שמחשבה. האם כאשר אני מקבלת, אני לא צריכה לאזן את זה בנתינה חזרה? מה זה אומר? זה אומר, למשל, שאני מגיעה לכאן, ואני בבית פתוח שבו מאפשרים לי לנות לשלום, ואני מגישה חוסר לחיות עם זה. אז מה את רוצה לתת? זה מרגיש לי להרגיש יותר טוב כשאני אאזן את זה. אז בשביל לתת, לא צריכים להגיד לך לתת. אם מישהו מרגיש לתת, תתנו. אף אחד לא אומר, אל תתנו. רק אנחנו אולי כל כך התבלבנו שאנחנו מתרגמים הכל נתינה בכסף. אני למדתי מאיזה אדם, איזה סוואמג'י, שהנתינה בגשמי הכי נעלה זה אוכל בכלל. כי זה לגוף. גשמי. אז הוא היה נותן לכולם אוכל. בגשמי. במופשט זה היה במחשבות. זה הכי... אנחנו מתרגמים את זה כסף. או לתת עזרה. לתת. רק זה לא דבר... זה או שזה יוצא. אנחנו גם שכחנו לתת. בלי ש... אנחנו שכחנו לתת בלי שמבקשים מאיתנו. גם בתרבות הזאת כבר. שכחנו לתת, לתת. בלי שמבקשים מאיתנו. כשמבקשים אז אנחנו, אוקיי, ניתן. ככה לתת, שכחנו. כי יש הרבה פעמים אנשים נפגעים גם סביב הנושא הזה. רק אם אני נותן, לא, זה לא העסק שלי, מה... איך האדם יקבל את מה שאני נותן. אני נותן בשביל לתת, אני לא העסק שלי מה הוא עושה את זה. הוא יכול לקחת את זה ולזרוק את זה לפח. אני נתתי. הוא יכול להסתובב ולתת למישהו אחר. אני ראיתי את זה. אז פה כולם מוזמנים לתת. אף אחד לא אמרו לו, לא, כן, לא.
רק הכל מתורגם אצלנו כבר כסף, כאילו שזה הדבר, זה האמיתי, זה הנתינה. הרבה פעמים יותר קל לתת כסף מאשר לתת משהו אחר מעצמך. זה נותן כסף, האחר יכול לתרגם את זה למה שהוא רוצה, במקום לזרוק את זה. כן, העניין הוא שאם אנחנו מדברים על להתמסר, אז זה התמסרות מלאה, לא משנה מה בא. כל עוד אני רוצה את זה ככה וככה, רק שזה נתינה, התמסרות, זה מה שבא, זה מה שאני צריך, ויכול להיות פתאום מישהו אחר צריך את זה יותר, ואני מעביר את זה הלאה. לא הבנתי את המשפט. לא הבנת? זה משפט האחרון. הרבה פעמים אנחנו כל כך לכודים בתודעה ואומרים, אוקיי, אם אני אתן לך כסף, אז את תעשי מה שאת רוצה. עם זה. רק אם אני אתן לך מה שאני אתן לך, ואת תתמסרי, זאת העבודה הכי גבוהה. את תתמסרי לקבל את זה, גם אם את לא צריכה את זה. זאת עבודה הכי גבוהה, כי את מתמסרת למציאות, את לא מתנגדת, את אומרת, אוקיי, תודה. עוד פעם? לא באים? אולי כן, אולי. הרי התודה היא פרי קונטרול. פרי קונטרול. אני רק אוהבת לקבל את מה שאני רוצה או מדמיינת שאני צריכה. פה היא לא מתמסרת. למציאות. רק אם מביאים לה, והיא אומרת, כן, תודה, כן, תודה, כן, תודה, היא מתמסרת למציאות כמו שהיא. במחשבות זה מה שאני עושה כל הזמן, במדיטציה. אותו דבר גם עם חומר, כי אני ראיתי, זה אני ראיתי הכי חזק במדינות עולם שלישי. אתה עוצר, אתה מוציא שקית של סוכריות, אני ככה מחלק אותם לאנשים, אנשים שהם יותר מודרניים ויש להם, אומרים, לא רוצה. מי שהוא פתוח, הוא פשוט לוקח. לוקח. בעצם, הוא לא, המילה באנגלית זה, he doesn't take, he receive. איך אני מתרגם? נענה. הוא לא לוקח, הוא מקבל. אוקיי, נענה. אז התיאור הוא לא היה. הוא נענה למה שבא לו. כן? כי רק האגו לוקח, הוא חזיר. ומצב טבעי זה להיענות למה שהמציאות מביאה. אז אנשים יש להם רעיון, אם הם ייתנו את זה, מה אני צריך? מה אני רוצה? אז אוקיי, ברגע שהם נותנים, אז הם, יש התמסרות. זה לא מה שאני רוצה. ואז אני מבין שמה שאני באמת רוצה, זה מה שקורה, זה את המציאות. כי אז אני לא חווה שום אפילו טיפה של התנגדות. אבל הנתינה לא יכולה להיות סוג של שליטה. אם אני נותנת לך משהו שאני רוצה, אבל אני לא חושבת אם זה משהו שאתה באמת תצטרך אותו, או זה יתאים לך, או זה לא סוג של שליטה? תלוי מאיפה זה בא, אם את באמת באה בנתינה, כי זה נוגע בה, אז את נותנת. וחוץ מזה, גם אני לא חווה שיש בעיה עם כסף. אם מישהו רוצה לתת כסף, שייתן כסף. אין בעיה. רוצה לתת אוכל, שייתן אוכל. רוצה כל אחד מה שהוא רוצה לתת. רוצה לתת עזרה, שייתן עזרה. רוצה... כשאנשים מתחילים לשאול אותי, תגיד לי, אז מה אתה רוצה? עכשיו הם רוצים שאני אגיד להם מה אני רוצה שהם ייתנו, הם רוצים לתת או לא לתת, מה הם רוצים ממני. אני לא עושה את זה בשביל לקבל שום דבר. אולי אני עכשיו עולה לי מחשבה שהרבה שאני נתתי משהו, אז אנשים לא היו כנים ולא אמרו לי, כן רוצים, לא רוצים, אמרו תודה מזויפת, אתה יודע. זה לא משנה. את נתת את זה בשבילך, לא בשבילם. את קיבלת ואת נתת, זה הכל אצלך. Yeah.
כי גם הייתי בסיטואציות אחרים ששאלו אותי על מישהו אחר. אז, ואותו אדם, היא הייתה באה כל פעם, והאדם היה מטפל בה. והיא הייתה שואלת אותי מה להביא. הייתי אומר לה, תביא אוכל. כל פעם שאת באה, תביא אוכל. תביא אוכל למשפחה. תביא תמרים, תביא משהו, תביא אוכל. אבטיח, מה זה משנה מה? במקסיקו אנשים היו מביאים, היו כמה משפחות, כמה זוגות. זוג אחד היה מביא לנו פירות. עננה זה פירות. מבשלים. כל אחד מה? הם עשו את זה בשביל מי? בשביל עצמם. המדינה זה בשבילנו. הכל, אנחנו רק רואים את עצמנו, רבותיי. זה איך הנתינה, איך אני יודעת אם הנתינה היא מתוך באמת רצון לתת או מתוך איזה רגשות אשמה או פחד? את תדעי מתי את זה, ברגע שאת מספיק ערה, את מזהה כשזה פחד, את מזהה כשזה באמת בא לך מהלב, וזה. וגם נתינה זה אהבה, זה לתת אהבה. למה? כי זה לעולם לא מתבזבז. The more you give, the more you give, the more you give, the more you give, you are at a charged. כי אנשים אומרים, איך אתה לא מתרוקן? לא, אני לא יכול להתרוקן, אין סיכוי. אלא אם אני רוצה משהו ממכם, אז אני אתרוקן. ונתינה היא לא פוזסיב, היא לא רכושני. זה כי מה, אנחנו התבלבלנו ואנחנו מתרגמים אהבה, אני אוהב אותך, את שלי. אני אוהב את זה, זה שלי. אני אוהב את זה, אל תיגע בזה. אל תשתמש בזה, זה שלי. אני אוהב את זה. אולי זה ישבר אם תשתמש בזה. לא, זה לא אהבה. לתת, אין את זה. אז זה אהבה. כי זה נקי. וגם אם בהתחלה למי שיש אג'נדה עם זה, איך אומרים אג'נדה? לא, זה מחשבות זה. הוא רוצה להשיג משהו על ידי הנתינה, אם הוא ימשיך לתת, גם זה יתמוסס לו. לא רק אם הוא ימשיך למקום אחד, אם הוא ימשיך לפזר את הנתינה. ואתם יכולים לקנות שקית של עוגיות, ותתחילו לתת לאנשים, תראו איך האנשים מגיעים. עכשיו, מה שחשוב, אתם תראו איך אתם מגיעים. העולם שלנו, שמישהו מבוגר נותן עוגיה, אז מיד אומרים, תתרחקו ממנו. זה הפחדים שלך מדברים. לא, אבל זה נכון, זה משהו שאנחנו מלמדים את הילדים שלנו. זה לא נכון, אבל. אני הרבה פעמים כשמישהו מציע לי משהו, אז אני ישר... אבל אתה לא אומר לילדים שלך, אם מישהו ברחוב נותן לך סוכריה, אל תיקח ממנו ואל תלך איתו ואל תזה ואל תקח. המציאות של היום מנתבת אותנו לכיוון הזה, אבל בבסיס, אם מישהו רוצה לתת, גם אם את לא מכירה אותו, זה בא עם מקום טוב, לא עם מקום שהוא רוצה לנצל אותך. אבל הבעיה היא שהם משנים. קורה שקורים דברים לא טובים. כל התאבט. בסדר. אז ככל שיש בהירות, אנחנו מדברים על התבוננות עצמית. כל אחד ייקח ויבחן את זה. אני הסתובבתי והייתי נותן לאנשים. ראיתי מה קורה. זה מאוד יפה. וזה יפה גם אם זה בארצות הברית או בארץ, לעומת מקומות בעולם שלישי. אני עבדתי. עבדתי עכשיו שלושה חודשים ועוד עם כל מיני קהילות כאן של נשים שבעלים שלהם נפטרו וכאילו כל מיני קהילות כאן שלישים. זה מעורר כל מיני דברים. זה מעורר כל מיני דברים. לפעמים זה... לא יודע איפה הגבול. קצת התרבות שם לפעמים זה רק לתת. אני לא בדיוק רואה
יש. ולא משנה מה, אני אמרות. אפשר גם לתרגם את זה במיקרוסופט, כאילו, עצמו. כל אחד שיתבונן בינו לבין עצמו, זה מה שחשוב. זה התבוננות פנימית, נכון? פחות ה... כאילו לא הבנתי למה קשבת את זה לעולם שלישי. ראיתי שכשאנשים הם חיים בפשטות, הם פשוט, הם יותר בהרמוניה, אז כשהמציאות מביאה משהו, מישהו מביא משהו, הם ב... they receive, הם מקבלים, הם לא לוקחים, הם מקבלים את זה. לקחת זה, יש שם משהו ואת ניגשת לקחת את זה ולקבל את זה, זה בא אלייך. אז זה עוד פעם, עכשיו אפשר להבהיר מה זה, כן? את יכולה לראות עוגיה על השולחן ואת רוצה ואת הולכת ולוקחת ומישהו בא ומביא לך את המגש. כן, ועכשיו את לוקחת, רק קיבלת את זה. פשטות, בואו לא נסבך את העניין. זה מה שאתה עושה פה, מרגיש לנו איזה... ומי שמקווה, מקווה. נכון. גם אני נותן מילים. שני דברים בעצם, נוכחות. ומילה. הנוכחות זה עצמי, זה לא דבר שהוא אקטיבי אחי. והמילה היא יותר אקטיבית, כי היא בתנועה. ועכשיו איך שהיא מתקבלת, זה כבר כל אחד איפה שהוא נמצא. אחד אומר, לא אוהב את זה, הולך מכאן. לא מקבל. השני אומר, וואו, יש יותר בהירות או פנימית. נפלא. בוא נעצור רגע, ומעוניין שניכנס פנימה, נשב נמוך.